אשת עסקים מבחינתי זה פלטפורמה לשינוי חיובי בעולם. ב-91 שהגעתי לישראל, אני החלטתי שאני רוצה להקים את הקרן בישראל, ואנחנו תורמים בגדול כל השנים לכל התחומים, קרוב ל3 מיליארד שקל, ל3,000 ארגונים בישראל. הייתי בישיבות, במשרד, פתאום אני שומעת את נשיא המדינה בטלפון, והוא אמר שהוא רוצה לבשר שהוא בחר בי לקבל את אות הנשיא, על כל הנתינה של כל השנים, והכי משמח שהוא אמר, בשביל יום מעשים טובים, שימשיך דורי דורות. ויום מעשים טובים התחיל בקטן, 7,000 איש בשנה הראשונה, שנה שנייה זה הכפיל את עצמו, וככה זה התחיל לגדול, ובישראל כל שנה, בשנים האחרונות, 2.5 מיליון איש יוצאים לעשות מעשה טוב. אני הכי גאה, ואני חושבת שהכי חשוב, זה שיש מסביבי עובדים שבאים במקצועיות, מכל הלב. האות הוא כבוד לי, אבל הוא כבוד בשם כל העובדים שלי. האמת שבשבילי, המעשה הכי טוב זה חיבוק.